בכיתה זין שהתחילה את החטיבה, ובעצם התחילו בשתי קפסולות נפרדות שהיום הפעם השנה נפגשות לראות אחת את השנייה. הם לא למדו בעצם ביחד אף פעם, זאת הפעם הראשונה שהם מכירים, וזה לא ממש מרגש, ותודה רבה שזה באמת קורה. בערך 200 שנה קודם לכן. הסיפורים על דוד וגוליית והסיפורים על של שמואל א', שמואל ב', הם סיפורים נהדרים. וזה הכל קרה איפה? פה, בדיוק. הכל פה, בארץ שלנו. אז אני מאחל לכם הרבה הצלחה, ואנחנו שמחים, שר החינוך ואני, יחד עם המורה, מה שמך, סליחה? יהל? יפה, יחד עם המורה יהל, ועם? הילד. עם הילד, לראות אתכם ביחד. אז זאת אומרת, חלק, אתם לא מכירים אחד את השני עדיין? יש פה שתי קפסולות שמכירות, ובעצם אני מניחה שהם יודעים מי נמצא איתם בכיתה, אבל ממש מפגש רשמי, זה היום פעם ראשונה. נו, יופי. אז קודם כל באמת תכירו אחד את השני, ותלמדו את החומר, תלמדו טוב. ללמוד זה דבר נורא חשוב. ללמוד, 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 ללמוד. מי אוהב יותר את ההפסקות מהלימודים? כולם. גם אני אהבתי, אבל בסוף היום, כשמסתכל אחורה, הלימודים היו יותר חשובים מההפסקות. מסכימה איתי? ככה. יופי. אז שיהיה לכם הצלחה גדולה. אדוני ראש הממשלה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. אנחנו בתחילת השנה הראשונה שלנו בחטיבה, ואני רוצה לשאול אותך מה הסוד להצלחה. שאני מייצג אותה. ושאני מחובר לזה. אחרת בשביל מה להיאבק, נכון? אנחנו נאבקים גם בשביל העבר שלנו וגם בשביל העתיד שלנו. העבר שלנו זה מה שאתם לומדים כאן היום, העתיד שלנו זה אתם. זה הסוד. אם אתה רוצה לעבוד בשביל זה, אפשר להצליח. כן? אנחנו ביום חג של פתיחת מערכת החינוך, כיתה זין, עכשיו ש... ישבה בקפסולות, עכשיו הם מתאחדים פעם ראשונה, הם לומדים פרק בספר שמואל, ואמרתי להם עכשיו שהחיבור שלנו לעבר והזינוק שלנו לעתיד, זה מה שמאפיין את העם שלנו. אנחנו מובילים כרגע את העולם ביציאה מהקורונה, והחידוש של הלימודים גם בחטיבת הביניים בצורה מלאה זה סימן מובהק לכך. יש שני דברים שאני רוצה להדגיש. אחד, עוד לא נפטרנו מהמסכות. זאת אומרת, בתוך המבנים, בתוך הכיתות, חובשים מסכות. בחוץ אפשר להוריד אותם, גם כן בהמלצה של חבישתן במהלך התקהלויות, אבל באופן כללי, בפנים, מסכות. בחוץ אפשר להוריד. הדבר השני הוא שעדיין לא סיימנו עם הקורונה, משום שהיא יכולה לחזור. והדבר החשוב ביותר כדי למנוע את חזרת הקורונה, זה להביא הנה עוד מיליוני חיסונים. משום שבמוקדם ומאוחר נצטרך חיסון נוסף. החיסון הקיים, פג תוקפו. זה יכול להיות 6 חודשים, 9 חודשים, שנה. אנחנו נצטרך חיסונים נוספים. אני עובד על זה. ואודיעכם אם יהיו חדשות בעניין. תודה רבה. שיהיה בהצלחה לכולנו.